היום של החניכים מתחיל כבר על ההסעה בדרך למחנה, עם שירים ומשחקים בעברית. המטרה של קימאמה בראשית זה לייצר חוויה בלתי נשכחת לחניכים. מחנה קימאמה בראשית זה כמו ישראל בשבילי. זה מחנה שמקשר אותי לבית, לישראל. אף פעם לא גרתי בישראל, אבל אמא ואבא רוצים שאני אדע עברית ואני אהיה בקהילה ישראלית. קימאמה מפעילה מחנות קיץ כבר 15 שנה בישראל ומסביב לעולם. וכאן במחנה אנחנו לוקחים את היכולות שלנו בתפעול של מחנות קיץ ואת היכולות של בראשית עם ההורים ועם הקהילה הישראלית, ויצרנו פה חוויית קיץ ישראלית באלפיין, ניו ג'רזי. אני מקבוצת ה-CIT, שזה Counselors and Training. אנחנו בעצם לומדים איך להיות מדריכים, איך לעמוד מול ילדים ולהעביר פעולות. אנחנו לומדים איך לעמוד עם ביטחון מול אנשים. הדבר שאני הכי אוהבת במחנה זה המדריכים. אני אוהב ששרים בעברית באוטובוס בדרך למחנה. עושים פיתה עם שוקולד. זה הכל כיף כאן.